פרק ח פסוק חט תפארת בחורים כוחם והדר זקנים שבה. פירוש, התפארת של בחורים הוא כוחם והדר של זקנים הוא שבתם. כמו כל אדם יש לו במה להתגאות, יש לו במש עצומת לב שלו, יש במשהו ניכר. צעירים מרים, הוא יותר חזק, הוא רץ יותר, מהר, גיבור יותר, זה הנאורים, העוצמה. התפארת של הזקנים זה סבתם, זה יישוב הדעת שלהם. והמשמעות של זה, העניין הוא שיש שני עניינים בתורה. תורה וחוכמה של תורה. התורה נקראת כמו שנאמר לפרק י' ד' ורב תבואת בכוח שור. רב תבואות בכוח שור. והחוכמה נקראת שיבה, כמו שאמרו זקן ויושב בישיבה. כמו שאמרו בהרבה ישיבה ובהרבה חוכמה. ואמר שתפארת בחורים היא התורה עצמה, כמו שאמרו, עד 40 שנה ימיך למעלי, והדר זקנים בחוכמה של התורה, כמו שאמרו, אם כאן ואילך משתי מעלי. כמו שאמרו, כשם שם קטנותו, הקטין עצמו למי שגדול ממנו בתורה, כן בזקנותו הקטין עצמו למי שגדול ממנו בחוכמה. והדר הוא הדרת התורה, כמו שאמרו, אין הדר אלא חוכמה. ביור הדבר הוא כך. גם התורה מתחלקת לשניים. דיברנו הרי שכל דבר בעולם יש לו חיצוניות ופנימיות. העולם נברא באות ב' בגלל שאין דבר בעולם שהוא לא דואלי. חיצוניות ופנימיות. לתורה יש חיצוניות. זה הלימוד. ואדם יודע עוד דף, עוד עמוד, עוד ספר, עוד סימן בשולחן ערוך. חוכמה של התורה. עכשיו יש את הפנימיות. מה זה הפנימיות? זה החוכמה שבן אדם נהיה חכם מהתורה. הפירושו, דעת, דעת דיברנו זה פנימיות. החוכמה של התורה זה משהו אחר. ויכול להיות בן אדם שיודע כל התורה, אבל הוא לא קיבל ממנה את החוכמה. הוא לא קיבל ממנה את החוכמה. הוא יכול לדקלם את הדברים. יש לו בקיאות גדולה. את הפנימיות של החוכמה הוא לא ספג. כלומר, התורה עושה אותו לחכם. חכם פירושו בכל הדברים. בכל נושא. אבל זה ניתן להפרדה. אתם רואים, זאת לא תוצאה הכרחית. אין שום דבר בעולם שמוכרח. אין מוכרח. יש ויש. יש ויש. אם כן, התפארת בחורים שלומדים, יודעים עוד דף, יודעים עוד מצכת, יודעים הכל. לדעת. יש כמה וכמה אגרות שהסטייפלר כתב לבחורים שהיו כבר מתוסכלים. אנחנו לומדים כבר שנה, שנתיים, שנים, אנחנו לא רואים שאנחנו נהיינו תלמידי חכמים. מה יצא לי? עוד תוספות, עוד דף? לא. ועשתה פלר כתב להם מכתבים, כמה מכתבים בספר גריין דיגרת. אל תעמדו עם יד על הסטופ. תלמדו עוד דף ועוד תוספות ועוד עמוד, ופתאום תראו את עצמכם יום אחד, תלמדי חכמים. זה לא עומד ביד. מבלי משים זה קורה. מבלי משים. הוא כתב שם, אני מבטיח לכם, אמר, שמי שילמד 10 שעות ביום, לא יותר אני לא דורש. 10 שעות. 4 שעות בבוקר, 4 שעות אחרי צהריים, 2 בלילה, זה הסדרים של ישיבה. הסדרים של ישיבה זה 10 שעות. אני מבטיח לו שאחרי כמה שנים הוא יהיה תלמיד חכם. אבל בהתמדה. תפארת בחורים, כוחם, כוח זה משהו חיצוני. כוח זה ידע. כוח זה ידע. אבל באדם מבוגר, זה כבר לא
התפארת שלנו, למדת 30-40 שנה, בטח שאתה יודע. הוא נבחן אם הוא נהיה חכם. יש אנשים למדו את התורה ויודעים אותה בעל פה, אבל הם לא חכמים. ממש לא חכמים. מה הפירוש? הם לא קיבלו את החוכמה. רואים שזה שני דברים. הדר זה כנים, צבע. אז כמו שיש צעירים שאין להם כוח, מה פירוש? הרבה צעירים לא יודעים תורה, מה? זה לא אומר שאם אתה צעיר אתה יודע תורה. אבל החלק הראשון של החיים, עד גיל 40, כמו שהוא אומר, באדם, ממלא את עצמו. ממלא את... כתוב פרקי אבות, בין 40 לבינה, אתם זוכרים? כך כתוב פרקי אבות, בין 40 לבינה. מה זה בינה? זה הפנימיות תמיד, בין זה בפנים. הפנימיות של התורה זה חוכמה. כי התורה נובעת מהחוכמה. בחוכמת האדברי אלמה. עולם נברא בחוכמה. והחוכמה האלוקית זה התורה. אז ממילא מהתורה יוצאת בסוף החוכמה. לכן, אצל יהודים תמיד יש פתגם, היו אומרים, איפה שיש תורה יש חוכמה. איפה שיש תורה יש חוכמה. ככה זה מוטבע אצל אנשים. ככה, זה ידוע אנשים הפשוטים. רוצים להתייעץ משהו, הולכים לבן אדם שלמד תורה. אבל אולי בתחום הזה הוא לא יודע. נכון, אם הוא לא יודע, אגיד שהוא לא יודע. אבל הוא ינתח את זה בחוכמה. ואני אספר לכם קוריוס, סיפר לי באדם אחד, שהוא ירושלמי, מבוגר, הוא סנדלר, סנדלר, אתה יודע מה סנדלר? היום כבר כמעט לא רואים סנדלרים, סנדלר. הוא, יש לו בבית ישראל סנדלריה. אבל הוא לבוש כמו אדם ירושלמי, חליפה ארוכה ומקבד. זה לא קשור שהוא כזה נראה. אז פעם ראשונה שהוא נסע לארצות הברית, לברוקלין, נו, מה הוא חפש? כל אחד מחפש את העבודה שלו, הוא שאה איפה יש כאן סדלר. זה מה עושים סדלרים באמריקה. הראו לו שם יש סדלר. אז הוא הסתכל שם שמכונות אחרות, חכה שם ככה, והוא התחיל שאותו, למה אתה עושה ככה, תנה? למה אתה לא עושה ככה? לא יותר כדאי שתעשה ככה. הוא אומר כאן התפלא, הוא רואה אחד בא עם חליפה ארוכה וכובע וזה, הוא חשב זה רב. הוא אומר, נו, רואים, איפה שיש תורה יש חוכמה, איך אתה מתמצא ישר בסנדרות, הוא קרא שונה. פסוק למד. חבורות פצע תמרוק ברע, ומכות חדרי בטן. זה פסוק סתום לגמרי. ממש סתום. בדרך הפשט, אדם לא יבין איך מילה נדבקת למילה כאן. פסוק מאוד קשה, ממש. אומר הגר"א כך, החבורות באות על הרע, וגם נלקע במכות חדרי בטן שהוא מבפנים. והם נגד שלושה רעים במחשבה, דיבור ומעשה. והם פצע וחבורה ומכת ריאה. יש שלוש סוגי פגיעות בגוף האדם. מי שזוכר את הפרק הראשון בישעיהו, שקוראים אותו בשבת חזון, כשהוא בא לתאר את המצב בארץ ישראל בערב החורבן הראשון, פצע וחבורה ומכת ריאה. ככה הוא מתאר את המצב. כלומר, אנחנו רואים שלושה מצבים. כמו שאמרו, מקו רגל ועד ראש, אין בו מתום, פצע וחבורה ומוקת ריאה לא זורו. פירוש הפסוק הוא, אז אם כן נזכור, מה ההבדל בין פצע לחבורה ומוקת ריאה? ויש עוד דבר, מכות חדרי בטן זה בפנים. חבורה,
מכה טריה זה שבן אדם קיבל את זה עכשיו כפשוטו. חבורה זה מה שקוראים היום שטף דם חיצוני, חבורה, לא יצא החוץ, ופצע זה פתוח. ויש עוד דבר בתוכו, בחלל הבטן שלא רואים, בתוך חללים של הגוף. זה הפירוש מכות חדרי בטן. מכות בתוך הגוף שלא נראות בחוץ. והם כמובן הדבר הכי חמור. והוא מסביר את זה אבל בסוף הפסוק, מי שיש לו ספר יראה, כי יש שלושה מיני מכות. פצע היא מכה מגולה, פתוחה, שאדם שוטט. וחבורה גם כן בחוץ, אכן פתוחה. זה בסוף הפסוק למטה. אלא שנצרר אדם תחת האור ואינו יוצא לחוץ. מה שקוראים היום שטף דם חיצוני. מכה טריה היא מכה שבפנים ואינה נראית כלל. אז נחזור עכשיו להתחלה. יש בישראל שישה דרגים. אם נחלק את כל עם ישראל, את הציבוריות, נמצא שש דרגות. ראשי העדה, עיני העדה, פה העדה, גוף העדה, לב העדה ורגלי העדה. כמו שאמרו בזוהר, וכנגדם יש המקור בפסוק, דווקא לחלוקה לשש ולא לשבע או שמונה, הרי לחלוקות אין גבול. ראשיכם, אתם ניצבים היום לפני השם אלוקיכם כתוב בתורה. מי? ראשיכם, שופטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל. ראשיכם הם ראשי העדה. מנהיגים. כמו שהראש מנהיג את הגוף. שופטיכם הם עיני העדה. מה התפקיד של שופט? לראות איפה יש רע, איפה יש טוב. זה תפקיד של שופט. להבחן את הדברים הצריכים תיקון וענישה. זקניכם הם לב העדה שמלמדים תורה לישראל. הרי אין זקן אלא שקנה חוכמה. זקן זה לא עניין של גיל, קנה חוכמה. אז הזקנים הם אלה שמלמדים את עם ישראל תורה. לכן הם נקראים הלב. כי כמו שהלב מזרים את הדם ודרכו את החמצן ואת שאר יסודות המזון שהתאים צריכים, זה הלב, ככה גם אותם שמלמדים תורה, הם מזרימים לנפש של עם יהודי. כמו שיש בן אדם פרטי, יש מה שקוראים כנסת ישראל. כנסת ישראל פירושו, כמו שאמרנו היום בבוקר בתחנון, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. דיברנו שמור שירית עם אחד. וזה מבואר בספרים הקדושים, שכל עם ישראל, כל יהודי, הוא כמו אצבע של יד. הווה כולם מחוברים. כולם מחוברים. אז, מאיפה לוקח עם ישראל את החמצן, את הדם? מהלב. מהו החמצן? מהו הדם? זה התורה. ולכן באותם מקומות שהחמצן מפסיק להגיע לגוף, הגוף מתנוון. מתנוון. והוא יקבל נמק, כי כל דבר מת נרכב. חלק בגוף שלא יקבל חמצן, הוא ירכב, והרכב יחרוס כל הגוף, חייבים לחתוך. כך גם בעם ישראל. במקומות שהפסיקו ללמוד תורה, העם נעלם, נעלם. תוך זמן לא רב, ממש קצר, התחילה התבוללות. וההתבוללות זה חיסול, זה ריקבון. אז נחזור. אז הזקנים הם מכונים לב של עם ישראל, מכיוון שהם מזרימים את התורה מן הקדוש ברוך הוא אל כל יהודי ויהודי. ולכן בזקניכם כוללים שניים, לב העדה ופה העדה. פה העדה נקי תורה שבכתב ושבעל פה. כי התורה שבכתב היא בלב.
שהוא סתום מאוד. כמו שנאמר, גן נעול. תורה שבעל פה מפרשת התורה שבכתב. ולזה אמרו חז"ל, איבא לפומא לא גליה. כלומר שלא ניתן לתורה שבעל פה לגלות מה שבתורה שבכתב. ולזה שנאמר לנביא היום יקרא לפעמים הרואה, ומה שנקרא נביא עם הדרגה דפה, כי נביא הוא מלשון ניב שפתיים. נסביר הדברים כי עמוקים הם. נביא זה מלשון בורא ניב שפתיים, שהוא מדבר, שהוא אומר לאנשים. את מה? את הציווי השם. התורה יש שני חלקים, אחד היא תורה שבכתב, אחד תורה שבעל פה. תורה שבכתב היא מקום מאוד מאוד גבוה, אשר אין חקר לו אף למלאכים. היא ממקום מאוד מאוד גבוה, שהוא לפני הבריאה. תורה קדמה לעולם. זה סוד השתלשלות העולמות. ולכן התורה לא תשתנה, וכמה שתחקור לא תגיע אליה. לא תגיע אליה. כמה טיפשים האנשים, קוראים להם חוקרי המקרא, וסורי וכדומה, שהם חושבים שניתן להבין את התורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. מספיק לקרוא קצת עתיקות, קצת ארכיאולוגיות, קצת ערבית, קצת אקדית, והוא יודע להסביר את המקרא. חוקר המקרא. חוקר המקרא. הם בדיוק כמו שהקצב, אתם יודעים מה זה קצב? קצב זה בן אדם... דרך כלל הוא גם לא יודע אפילו לקרוא. קצב זה תמיד היה מילה, הבן אדם הכי... שרצו להגיד בידיש על מישהו שהוא כזה פשוט, פשוט. הוא גם הקצב. הוא חותך בשר כל הזמן. הוא יכול להגיד לכם גם שהוא מבין מה זה הלב, מה זה הריאות. עובדה, הוא חותך אותו כל היום לחתיכות, הוא יודע כמה הוא שוקל, הוא יודע שזה דווקא מתבשל חצי שעה, וזה שעה לפעמים גם הוא קצת מבין בבישול אפילו. הוא מביא בלב, אבל עובדה שהוא כל היום פותח בהמות, מה הוא וטרינר? הוא לא, זה בדיוק חוקר מקרא. בדיוק. הוא יודע את זה, כתבי אוגרית, מצב האכולוגיה בתקופה הזאת, הוא בדיוק כמו הקצף. ללמוד הלב לומדים שנים, שנים ארוכות, עד שבן אדם מבין משהו, גם עד לא הרבה. רופא, פרופסור הלב, באמת שנים, שנים ארוכות, גם אז הוא לא מבין הכי הרבה או משהו. אי אפשר להבין תורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. וכמה שהוא ידע יותר תורה שבעל פה, לכן כל רבותינו, גדולי המפרשים, מרש"י, מאבן עזרא, מרמב"ן, מאור החיים, מכל אחד, ידעו כל התורה שבעל פה. הוא לא היו חוקרי המקרא, פרשני המקרא. זה קתדרה, הוא נהיה מסביר המקרא. זה בדיוק כמו שקצב יסביר מה זה הלב, כי כל היום הוא חותך לבבות. זה מה שהוא יודע. שטויות. כל התורה שבכתב ניתנת להבנה קצת, קצת, על ידי תורה שבעל פה. וכמה שבאדם מתחבר יותר, הוא יכיר. לכן הגרא, שידע כל התורה שבעל פה, כידוע שעשה סיום על כל התורה. לא על כל התורה. נגלה ונסתר וכל חזרה נסלה. ידע להסביר כל מילה בתורה. לא כל מילה, כל אות. לא כל אות, כל טעם וכל ניקוד. אומרים, כשמישהו יראה רק בלקט, ככה, ככה, זה עיר כאן, זה עיר שם. הוא נבהל. איך שכל טעם יש לו טעם, למה הטעם הזה? טעמי המקרא. וכל ניקוד יש לו טעם, למה הניקוד הזה? כי בתורה שבכתב יש ארבע דרגות. אותיות, תגים, נקודות וטעמים. זה כנגד ארבע עולמות. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. כל דבר יש לו מהלך, מהלך. נשבר לא ידע, הוא נהיה חוקר המקרא. אז לכן התורה שבעל פה היא כנגד פה, והתורה שבכתב היא כנגד לב.
כי לב זה דבר נסתר, אף אחד לא ראה את הלב שלו, עצמו אפילו. אותו זה עמוק, זה פנימי. הפה זה החיצוניות. הפה זה החיצוניות. בן אדם שהוא עצוב והוא שמח, איפה השמחה והעצב? בלב. אבל איך אני יודע? בפה אומר, אני שמח, בפה אומר לי, אני עצוב. בפה אומר לי, אני מדוקה, בפה אומר לי, אני מבסוט. הכל. בפה, אני לא יודע מה יש בלב שלי. הוא עושה גילוי. אם כן, אותם שמלמדים תורה, הם משולים גם ללב וגם לפה, כי חייבת להיות להם הבחינה הכפולה. הבחינה הכפולה. אם יש לו רק לב ואין לו פה, הוא לא מדבר לאחרים, אז הוא לא יוכל ללמד אף אחד. הכל יישאר חנוק אצלו. חנוק. אז פעם אלה היו הנביאים. לכן זה בורא ניב שפתיים. מסביר הגר"א. לפנים היה בדרגה דעיים והיו קוראים אותו רואה. לפנים. אם כן נחזור. התורה שבכתב היא, אם נקרא לזה, הפרוטופלזמה של הבריאה. החומר היסודי, היסודי של כל הבריאה. וכמו שאת החומר הזה של העולם הגשמי אי אפשר לרדת לסופו ולעומקו, מהו? מהו החומר? הגיעו אנשי המדע למסקנה שכנראה לא נדע אף פעם. ככה גם הוא החומר של החומר שהיא התורה שבכתב אי אפשר. אלא דרך התורה שבעל פה נגידים לנו דברים, עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר. לכן התורה שבכתב יש לה סוף. אי אפשר להוסיף עליה עוד אחת. מי בראשית ברא עד לעיני כל ישראל. איזה אותיות זה? לב. למד בית. כי התורה היא לב. מהתורה יוצאים למד בית נתיבות החוכמה. לב. למד בית נתיבות החוכמה. וזה שקול כנגד למד בית השיניים. לפה יש למד בית השיניים. כמו שאי אפשר לאכול בלי שיניים, ואם מישהו יבלע דברים הוא חנק, ואפילו אם הוא בלע אותם קטנים ולא נחנק, מאוד מאוד קשה לקיבה לעכל את זה. הוא בולע חתיכות גדולות, דורס גם את הקיבה. ככה גם בתורה. הלמד בית, נתיבות החוכמה, איתם תוכנים את התורה, לב. אז התורה יש לה סוף. אי אפשר להוסיף עוד מילה. מה שהיא נברא לפני בריאת העולם זה יישאר. לעומת זאת, התורה שבעל פה אין לה סוף. היא לא תיגמר לעולם ועד. וכל, תראו, כל יום עוד כמה ספרים יוצאים. כל יום עוד תלמידי חכמים מפרשים ומגלים דברים שלא יודעים לפני זה. לא יודעים. זה פירוש שעובדן חלקנו בתורתך. כל אחד בשורש הנשמה שלו, הוא קשור לתורה. זה עובדן חלקנו. ולכן משורש הנשמה שלו, הוא יכול, אם הוא ירצה, לשאוב דברים שאף אחד לא יכול לשאוב לפני זה. לשאוב דברים שאף אחד. וזה הפירוש ותן חלקנו בתורתך. לכן תראו תמיד בגדולי המפרשים, מקום נתנו לי להתגדר בו מן השמיים. פתאום, הערה שלו, לכן זה לא יגמר אף פעם. כי כל נשמה חדשה שיורדת, יש לה את הפוטנציאל שלה. ואיך הפוטנציאל הזה יוצא דרך הפה. דבריי אשר שמתי בפיך, לא ימושו מפיך. ומפי זרעך, ומפי זרע זרעך, אמר השם מעתה ועד עולם. כלומר, התורה שבעל פה היא עד עולם. לא גמר אף פעם. התורה שבכתב נגמרה. משה רבינו שם את התורה ואי אפשר להוסיף עליה לא עוד אחד ולא פסיק אחד ולא טעם אחד. לא טעם אחד. יש בשאלות התשובות הרדווז, שמעתם, רבי דוד בן זמרה. הוא חי במצרים לפני 500 שנה בערך. שאלות התשובות הרדווז, גדולי הפוסקים. אז שאל אותו בן אדם. אדם אחד היה לו קשה לקרוא בתורה.
הוא הלך, הוא כתב בפנים את כל הטעמים בספר התורה. האם הספר תורה כשר או פסול? והוא פסק שהספר תורה פסול. פסול. כי הטעמים זה תורה שבעל פה. הנקודות זה תורה שבעל פה. תורה שבכתב זה רק אותיות ותגים. כי ככה משה נתן. וזאת התורה שעושה משה לפני בני ישראל. זאת ולא אחרת. ואפילו יוסיף רק טעמים, הספר תורה נפסל. תורה שבעל פה, אין חקר לה. אין חקר לה. וכל אחד מאיתנו רואה, הוא למד דף גמרא, בהתחלה לא הבין. למד עוד 3 פעמים, תחיל להבין. פתאום קיבל הבנה חדשה. איך דרך הפה. מה זה שוטריכם? הם רגלי העדה. בדרגות האלה שהזוהר הקדוש חילק, שהם כנגד הפסוק פרשת ניצבים, אז בגוף של הבן אדם יש רגליים. שוטריכם זה כנגד הרגליים. מה זה רגליים? רגליים מחזיקות את הגוף. אם אין שוטרים, תהיה אנרכיה. הרגליים החלק הכי נמוך בגוף. הם עושות את העבודה הכי פשוטה. בידיים עוד יש תוכניות, תחכום, כל הטכנולוגיות בעולם עושים דרך הידיים, של ידיים, זהב אומרים, משהו. רגליים כולם אותו דבר. אין רגליים יותר חכמות, רגליים יותר... כולם. כל אחד אותו רגל, אותה ברך, לא מדברים כעל כוח. בידיים, אתם רואים, יש פלוני, אומרים, יש לו 2 ידיים שמאליות. אני לא שמעתי שיגידו על אלמוני שיש לו 2 רגליים שמאליות. אבל הרגליים זה מחזיק את הגוף. בלי רגליים בן אדם לא עזז. תראו לכם, לא היה לבני אדם רגליים, מה גולמים? הרגליים זה מחזיק את הגוף. מאפשר ללכת, לעבור, לעבוד, לחרוש, לקצור, צאו. זה השוטרים. שוטרים זה עבודה מאוד מאוד פשוטה. מה זה? זה לא עבודה אצילה. הם פושעים, רוצחים, הכל. אם לא יהיו שוטרים, אין מדינה, אין חברה, אין ציביליזציה, אין כלום. אנרכיה. אומרים בדיוק את המקביל. בדיוק. אצל הגר"א לכל דבר יש מובן. מובן, לא בערך, בדיוק. הגר"א לא ישלים עם פרשנות של בערך. אין דבר כזה. בדיוק. ואמר מכף רגל ועד ראש, אנחנו חוזרים כרגע לפסוק. אין בו מתום, פצע וחבורה. פירושו כל החברה הרוסה. כשנביא ישעיהו בערב החורבן הראשון אמר, אני רואה את המצב במדינה הזאת, בעם הזה, מכף רגל ועד ראש אין בו מתום, הוא התחיל מלמטה, לפעמים אומרים רק השוטרים מושחתים, שוטים רעים, רק הם מרביצים, רק הם משתוללים, רק הם פרימיטיביים. בוא נעלה יותר גבוה. אני רואה אין אף אחד. כלום. ארס עד הראש, עד המנהיגים. כולל תלמידי חכמים, כולל הכל, הכל הרוס. לכן בא החורבן. מה שקוראים קריסת מערכות היום. באדם הולך למות, קריסת מערכות. בגוף הגדול בעם, אמר הנביא, הכל הרוס. כלומר, בכל אחד מהם יש את הדרגות של פצע, וחבורה, ומקטריה. בכל אחד משש הדרגות. ואז הוא מסביר מה זה. כי יש 3 מיני מכות פצע, היא מכה מגולה ופתוחה, שאדם שוטט, חבורה היא גם כן בחוץ, אכן הפתוחה, נצרח אדם תחת הרעיון של החוט, מכת ריאה היא מכה שבפנים ונראתה. ואמר ש3 אלו יש בישראל, והם, מה זה? 3 מיני רשעים, מה זה פצע חבורה, שוב, מה זה, אין בערך, סתם ככה, להגיד שהכל הרוס, מה זה להגיד שהכל הרוס? תגיד, הכל הרוס.
האחד רשעים בפרסיה, השני העושים במחשך מעשיהם, הם גם רשעים, אבל בחוץ נראים צדיקים, הכל בסדר. במחשך מעשה. ושניהם במעשה, המחנה המשותף לא' וב', עושים דברים רעים. רק אחד הוא מצפצף על כולם. אין לו יראת אלוקים ולא יראת אנשים. הוא רשע לגמרי. אחד, יראת אלוקים אין לו, יראת אנשים יש לו. הוא רוצה מעמד, סטטוס, הוא עושה דברים רעים במסתור. השלישי, הם רשעים במחשבתם ולא נראים לחוץ. הוא גם לא עושה מעשים אפילו שלא רואים, אבל בראש שלו הכל רקוב. המחשבות, השקפות שלו, האמונות שלו. אבל בחוץ הוא שומר על פורמט. כלומר, גם כשלא רואים. שלוש דרגות. זה הפירוש פצע, חבורה ומכת ריאה, זה מקביל לשלוש הדרגות האלה. לא זורו. הנביא ישעיהו ממשיך לומר לא זורו ולא חובשו. פירוש שיש שלושה מיני רופאים. האחד, רופא חכם. נותן סם לגרש אדמים הרעים. הוא נותן לבאדם איזו תרופה, כל הרעלים, כל החיידקים, הכל הולך. השני, אינו יכול לגרש אדמים הרעים. הוא לא יודע להתמודד עם גורמי המחלה. דם רע, דם מורעל, על ידי האלמנטים שגורמים את המחלה. מה הוא עושה? אלא שנותן תחבושת על כל מכה ומכה, הוא מרפא אותה מבחוץ. הוא מתמודד עם התוצאות. על כל פצע, על כל מכה, על כל פריחה, נותן איזה משחה, איזה דבר, מרפא את החיצוניות, אבל לא את הפנימיות. השלישי, שאני יודע גם זאת, יכול לרקחם שלא יותר כל כך קשה. בקיצור, מקל על הכאבים. הוא יודע להקל לבן אדם קצת את הסבל, את הפצע הוא לא מרפא, את גורמי המחלה הוא לא מבין אפילו, בחוץ משהו, נו, גם משהו, מקל עליו את הכאבים. והעניין שיש שלושה דרכים בדרכי השם. האחד הוא שמזכך שכלו עד שימאס בכל תענגי עולם הזה, והתאוות המגועלים ושאר מכשולי היצר. ממילא להשם כלל. מה שנקרא דרגת חסידות. הוא לא עושה את כל העבירות, כל התאוות, זה פשוט נראה לו הבל הבלים, מאוס, שטויות. השני שאין שכלו זך כל כך למעוז בכל זה, מרגיל את עצמו בכל עת שתזדמן לידו איזה וראה אותה אבל לשוברה. הרגלו נעשה טבעו, נקרא טבע שני. הוא לא עושה עבירות, אבל כל פעם יש לו התמודדות מחדש. לא, חז ושלום, יראת שמיים, אני לא עושה את זה, הוא מצליח להתגבר. הוא כל הזמן בקונפליט, הוא באמת רוצה את זה, אבל הוא לא עושה את זה. כל הזמן הוא נמצא בעולם מאבקים. כלומר, את המחלה בפנים הוא לא ריפא, את התשוקות והחמדות והיצרים הוא לא הצליח להמאיס עליו. כמו שביאר הרמב״ם במקומות רבים, והקראנו השבוע בפרק נ"ד במורה נבוכים חלק ג', שהתורה היא ממאיסה לבן אדם את הכל, עושה את זה לקטנוני, להבל הבלים. הבל הבלים. זה המציאות של התורה. ואני נותן תמיד את הדוגמה הכי פשוטה. עכשיו, התחיל גשם, יש שלוליות, התבוננו פעם, תעמדו קצת בחוץ, תראו. הולכים ילדים, הם כבר יודעים ללכת, הם כבר בגיל 2, 2.5, יודעים ללכת, הולכים מהגן. ההנאה שלהם הכי גדולה, ואני לא יודע למה, אבל ככה זה, להיכנס לביצות. הם ירוצו, ראו שם שלולית, ייכנסו בפנים, כל המכנסיים נרטבות, כל הנעליים נהרסות, אבל זה מעין תשוקה. דחף שלא ניתן לכיבוש. דחף. אם מצליח להתחמק מהגננת, מהאימא, מהכאן, ישר הוא רץ לבוץ.
אתה רואה, זה ממש, זה לא ילד אחד, כולם. הם אוהבים את זה, לא יודע למה, ככה, זהו, זה נו. אז נשאל את השאלה, לבן אדם, יש מבוגר שעובר על יד ביצה, יש לו תשוקה, אני רוצה להיכנס, איך אומרים, תסביך ילדות. או, לא, אבל תראה איזה נעליים, 500 שקל, אני ארוס אותם, לא, תראה, מכנסיים תלכלכו, הוא לא מקום של זה. הוא אפילו מתרחק כדי שמכונית תעבור על השלולית, והמים ינתזו, והבוס שלו יפגע בו במדרכה. הולך בקצה המדרכה, שלא יתיזו עליו. זה בוס, זה לכלוך. ותראו, אתה לילד, זה שיהיה כיף. ככה בן אדם ברדת, זה רמב"ם מסביר. כל הדברים של העולם, מה זה? אה, יבל אבנים, הוא לא... אצל האנשים זה תופס את כל החיים. אצל אחד החילות, אצל אחד הריות, זה. אבל זה בן אדם שהוא, כל המציאות שלו זה שכל, הרמב"ם קורא לזה השכל הנבדל. השכל הנבדל פירושו שהכל עוברת לו את המסנן של השכל. ואז הכל נהיה ביצה של ילדים. אבל זה דאגה מאוד גבוהה. מי שאין לו את זה, אז הוא כן, הוא ביחס אמביוולנטי. הוא רוצה, הוא משתוקק, אבל נלחם, אבל שובר. זה הפירוש מתמודדת עם כל פצע בחוץ, לא בפנים. השלישי, שלא יכול לשבור אף מי בחוץ, אלא מרכך יצרו בשעה שילחם עמו יצרו וירתיחו לעבור על אחת בכל מצוות אשר לא תעשנה, אז הוא מרככו, הוא מדבר מוסר המידות, יראת העונש, את העבירה, את היום המוות, יזכרו בעונשו, יכניע יצרו. כל הזמן הוא מנסה ללחם, להוריד קצת היצרה. זה שנאמר לא זרו, נגד המגרשים יצרה מרה מכל וכל. לא חובשו, נגד הקט השנייה, שמים תחבושת, פלסטר כאן, פלסטר שם. לא רוככה, נגד הקט השלישית, ואומר הנביא שיש בהם כל אלו השלוש מכות. ורפואה אחת אפילו אין בהם, שום דבר. לא בדעת, לא בהתנהגות, לא בכל, הכל אנרכיה. כל הפשע, כל הרשע, כל התאוות, הכל חוגג מעל השולחן. זה זעק הנביא ישעיהו. זה שפירש כאן, שכל אלו השלושה ישנם ברע. מה זה רע? חבורות, פצע תמרוק, ברע ומכות חדרי בטן. זה שלושת המצבים. תראו, תראו כמה היה צריך הגר"א להעמיק, להעמיק ולחפור. עד שפירש לנו את הדברים של החכם.